אני רוצה להזמין את איתי לנסברג לבוא. בבקשה. תודה, אני מראש רוצה להבהיר שזה יהיה טיפה ארוך, אבל אני חושב שאתם חייבים לשמוע ציטוטים מתוך אותה עתירה של התנועה לאיכות השלטון. וזה ימים קשים, כי אנחנו שומעים על כל מיני סקרים, וזה נראה ממש בלתי מובן שציבור גדול מאוד ממשיך לתמוך בראש הממשלה, למרות שהוא נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים. וזה אמירה קשה, מה שאני הולך להגיד עכשיו. אני אומר לכם, הציבור לא מטומטם. הציבור הוא קורבן. קורבן של שטיפת מוח. והרבה מאוד אנשים חשים מרומים ונבגדים, מרגישים שלוקחים להם את המדינה, כאשר חברים שלנו ורבים אחרים ממשיכים להצביע ולתמוך בנאשם בשוחד, ומאות אלפים ברשתות החברתיות ממשיכים לומר שתפרו לו תיקים, שמנדלבליט עבריין לכאורה, השופטים שמאלנים, הפרקליטות כולה זה מפלגת סלח הדין, ובג"ץ הוא מפלגת הגבעה. אז השבוע פרסמה התנועה לאיכות השלטון עתירה של 150 עמודים. אני ביליתי את השבת בקריאה שלה, ואני מציע ואני אומר לכם, זה חובה. חובה מכל אחד, כל אזרח במדינה. בתוך העתירה הזאת ישנם תצהירים, ראיות על מערך הקשרים שהובילו לפרשה 3000 ולעסקאות השוחד, מניות, עמלות, שבהם נסחר ביטחון המדינה במיליארדים על ידי מקורבי ראש הממשלה, כשהוא עצמו מאשר עסקת הצוללות, את מחירת הצוללות המתקדמות למצרים, את עסקת ספינות המגן, היקרות ומיותרות, את הדרישה לספינות נגד צוללות שאיש מעולם לא דרש במערכת הביטחון, את הניסיון להפריט את מספנות חיל הים ולהעבירם לידי טיסנקרופ. כל העסקאות הללו נעשות בלחצים והנחיות מפורשות על פי העתירה של ראש הממשלה, ולמרות כל זה, ולמרות התנגדות של מערכת הביטחון, מנדלבליט מחליט כבר בתחילת הפרשה לא לחקור, ואף מודיע שנתניהו לא חשוד. היום אנחנו הרי יודעים שנתניהו הרוויח מיליונים בעסקת המניות לבדה, קיבל מתנות באלפי דולרים כל חודש מבן דודו, ואנשיו מואשמים כיום בפלילים אחרי שגזרו קופונים, ולמרות כל המעשים והעובדות הללו, טרם נפתחה נגד נתניהו חקירה פלילית. אז אני ממליץ לכל אדם שרוצה לדעת מה קורה בחלונות הגבוהים, לקרוא את העתירה של התנועה לאיכות השלטון. הם טיילו כאמור בחנות של טיסנקרופ ודרשו לרכוש מערכות נשק במיליארדים ללא הליך מסודר, בניגוד לעמדתם של כל אנשי מערכת הביטחון, של שר הביטחון, הרמטכ"ל, מפקדי חיל הים ורבים אחרים שאמונים על מערכות הרכישת נשק. והציבור משום מה ממשיך לתמוך, והעיתונות שלנו ברובה ממשיכה בשגרת סיקור הממשלה, וראשיה הכפולים, כולל זה שהבטיח להקים ועדת חקירה ממלכתית. אז אני אומר לכם, הציבור לא מטומטם. הציבור הוא קורבן של שטיפת מוח. רק למען הגירוד הראשוני, אני רוצה לקרוא קטעים קצרים מתוך תיאור השתלשלות האירועים המזעזעת. לא צריך להיות יועץ משפטי לממשלה כדי להבין את גודל השחיתות. צריך להבין שעלות צוללת אחת היא כחצי מיליארד אירו. אבל זה רק הכסף הקטן. עלות החזקתה לאורך כל שנות פעילותה, הכשרת הצוותים, רכישת כלי הנשק והתקנתם יכולים להגיע לכ-6 מיליארד דולר. ובכן, הנה דרישה חד משמעית של נתניהו לרכוש צוללת שישית למרות התנגדות צה"ל ומערכת הביטחון, אחרי שהם עשו עבודת מטה ועשו את כל הבדיקות המבצעיות והכלכליות והחליטו שלצה"ל מספיק רק 5 צוללות. אני מצטט מהעתירה: יודגש כי לאחר שהתעוררה מחלוקת זו, נתניהו הורה לראש המל"ל דאז, יוסי כהן, להזכיר, זה איש של נתניהו, לערוך בדיקות ולגבש עמדה מטעם המל"ל. ואכן מסד הנתונים נבדק שוב על ידי המל"ל, ובסיום הבדיקה מסר ראש המל"ל כי יש לקבל את עמדת משרד הביטחון, וכי הסד"כ, סדר גודל הכוחות שיש להחזיק, הוא של 5 צוללות, לא 6. על רקע זה יש לבחון את כלל ההחלטות שהתקבלו בעניין קליטת הצוללת בשנת 2010 ולאחר מכן 2015 ו-16. המשמעות הכלכלית של הגדלת סד"כ הצוללות ל-6 צוללות, כפי שהתברר מהבדיקות הנ"ל שנערכו, היא מרחיקת לכת. מהמידע שנמסר לעותרת עולה כאילו מקבלי ההחלטות, אשר נקלעו לוויכוחים קשים עם מר נתניהו והמל"ל,
סביב דרישות הרכש שהוצבו, אילו הם היו יודעים בזמן אמת על מעורבותם של גורמים פליליים או על הזיקה בין גורמים מסחריים בטיסינקרופ לבין עורך הדין שמרון ומר מליקובסקי, הם היו מתנהלים באופן שונה ויתכן אף היו מסרבים לאשר את הרכישות בניגוד לדעתם. נציין, ממשיכה העתירה, כי מפקד חיל הים, ראש אגת, הרמטכ"ל, גבי אשכנזי, התנגדו נחרצות לרכישת צוללת זו, ועל כן הסיכום שהושג עם הרמטכ"ל, סמוך להחלטה הזאת, לאחר ההחלטה, היה, הרכש של הצוללת השישית לא יביא להגדלת הצי, אלא שעם הגעתה תצא מהסדק הצוללת הראשונה, שנכנסה לשירות בסוף שנת 99. וככה יישאר סדק חיל הים על 5 צוללות. הסיכום הושג אז בין הרמטכ"ל למנכ"ל משרד הביטחון אודי שני, בתיאום עם שר הביטחון אז אהוד ברק. עוד הוסכם כי משרד הביטחון יבדוק אם ניתן למכור את הצוללת הראשונה ולחסות חלק קטן מההפסדים. העותרת הדגישה לפי התצהירים שבידה, אמרתי, תצהירים של בכירי מערכת הביטחון. ההחלטה על רכש הצוללות השישית לא התקבלה באופן דומה להחלטות שהתקבלו על צוללות 4 ו-5. לא רק שההחלטה התקבלה ללא עבודת מטה מקיפה ובדיקה של כלל הנתונים ומשמעותם, אלא שהיא התקבלה למעשה בניגוד לעבודת מטה שנעשתה בעבר באגף התכנון של צה"ל, בצוות משולב שהוקם ופעל באחריות החטיבה האסטרטגית. עוד בהמשך מביאה העתירה תצהירים חתומים בידי מערכת הביטחון, אלופים בצה"ל, מנכ"לים, שרים, רמטכ"לים, ודבריהם הקשים מפורטים ומעידים כאלף עדים על פשע, אני אומר את זה במילה הכי גסה שאפשר, על פשע שמתרקם נגד מדינת ישראל ואזרחיה. צריך להבין. צריך להבין. המיליארדים לרכישת צוללות מיותרות נלקחים מתקציב הביטחון על חשבון הנגמשים הישנים שנכנסים לסג'איה, על חשבון מערכות משק אחרות, וכאשר מערכת הביטחון מבקשת תוספת תקציב, זה מגיע על חשבון תקציבי הבריאות, הרווחה והחינוך. אני מצטט בכיר עכשיו, בכיר מתוך מערכת הביטחון, שכותב בעתירה וחותם שם. ידוע כי ניהול התקציב הביטחון הוא קריטי להגנת אזרחי ישראל, והגדלת הסדק לא יכולה להתבצע בתהליך שאינו תקין, לנוכח הוצאה תקציבית עצומה על חשבון צרכים אחרים של צה"ל. בנסיבות אלה מדובר בפגיעה בביטחון המדינה. בהקשר זה נפנה לדברים בסעיף 7 לתצהירו של גורם ביטחוני בכיר. דרך אגב, הגורמים הביטחוניים הבכירים שחתמו על תצהירים, הכל סודי כדי שלא יתנכלו להם על ידי אותה מערכת שתף אני אדבר עליה. ידוע לי, אומר אותו בכיר, כי התועלת השולית של צוללת שישית לא יכולה להצדיק באופן סביר את ההוצאה העצומה על חשבון תקציבים לצרכים ביטחוניים אחרים, כאשר קיימות חלופות רלוונטיות אחרות בעלות נמוכה משמעותית. בנוסף, עלות ההשקעה בצוללת השישית, 5 עד 6 מיליארדים, היא לא הגיונית בעליל, וזאת מבחינת הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. לחוות דעתי המקצועית החד משמעית בנושא, יותר קריטי להשקיע את הכסף הזה במקומות אחרים חשובים והכרחיים יותר לביטחון מדינת ישראל. אז אני חוזר ואומר, הציבור לא מטומטם. הציבור נמצא תחת מתקפה של שקרים, הפצצות של ספינים, הפגזות של תיאורי מציאות מופרכים, בדיות שלטוניות על מגפה, הפחדות ושימוש חולני בסמכויות ואמצעי שלטון כדי לשטוף את מוחו. זאת מלחמה על התודעה של הציבור, ומטרת המלחמה היא להרפל את העובדות האמיתיות על האשמות שמונחות נגד ראש הממשלה, ומשמעותן אובדן השלטון שלו ושל כל מי שסובב אותו ומרוויח מזה. אני ממשיך לעוד כמה עובדות בצורה פשוטה והגיונית שמפורטות בעתירה. למרבה הזוועה, מי שמבצע אותם זה ראש ממשלת ישראל, במערכות הכי רגישות וסודיות, הכי יקרות ואסטרטגיות של מדינת ישראל, כאשר כמה פסקאות קודם לכן מפורטים קשריו העסקיים עם בן דודו, שמספק את חומרי הגלם לאותה חברה שמייצרת את הצוללות ומרוויחה מכל מחירה, כאשר מניותיה עולות בהתאם לכמות המחירות, ובדיעבד מתברר שראש הממשלה עצמו באופן אישי מרוויח מכך. גנב! שוחד! אמונים! שוחד! מרמה! הפרת אמונים! שוחד! מרמה! הפרת אמונים!
אני מצטט מהעתירה. החל משנת 2014, תקשיבו טוב, זה פרטים חשובים, החל משנת 2014, החל נתניהו לקדם במועדים שונים רכש צוללות נוספות מחברת טיסנקרופ. ההנחיה והפעולות בוצעו בשני שלבים. תחילה במחצית השנייה של 2015, בהמשך בתחילת 2016. בעקבות פעולותיו נוצרו מחלוקות ועימותים קשים בין נתניהו לדרגים השונים במשרד הביטחון, ועל כן חלק מהרכישות נמנעו. על פי התצירים שנמסרו לאותרת, נתניהו פעל לרכישת שלוש צוללות נוספות. עוד אם הסברתי כמה עולה צוללת אחת והוויכוח על צוללת שש, עכשיו הוא ביקש עוד שלוש צוללות. באופן לא סביר, בצורה קיצונית, מנוגדת לעמדת צה"ל ומשרד ביטחון, וגם בניגוד לעמדת המל"ל, שהיא הגורם המקצועי במשרד ראש הממשלה. יצוין כי מערכת הביטחון, הפועלת בכפוף לאילוצים תקציביים, עמדה באותה תקופה תחת קשיים תקציביים שהביאו לפגיעה קשה בפעילות, וגם על רקע זה נוצרה התנגדות ליוזמות הרכש של ראש הממשלה. כך למשל, כבר בתחילת שנת 2014, תקשיבו טוב לישיבה הזאת, שנערכה במועד שאינו ידוע לעותרת, העלה נתניהו דרישה לרכוש צוללת נוספת, שביעית במספר, תוך שהוא דופק על השולחן. דרישה זו גרמה לתגובה חריגה של גורם ביטחוני. על רקע הנחיה לא הגיונית זאת, נוצר עימות קשה מול שר הביטחון יעלון, המטכ"ל דאז גדי איזנקוט, כינס בלשכת הישיבה שלאחריה הוא הוציא מסמך שמבהיר את עמדת צה"ל בעניין סד"כ הצוללות. במסמך נקבע במפורש כי צה"ל אין לו צורך ביותר מחמש צוללות, והוא הופץ באמצע חודש אוגוסט לכל המעורבים, כולל לשכת ראש הממשלה. עכשיו, צריך להבין את גודל הטירוף. שנת 2014, למי שלא זוכר, מדינת ישראל נמצאת במבצע צוק איתן. 50 יום של מלחמה, רקטות נופלות במרכז הארץ, חיילי צה"ל מתפוצצים בנגמשים ישנים בתוך עזה, כן? המשק סובל מנזקים כלכליים אדירים, אוקיי? ובאותה עת דורש ראש הממשלה, לא אחר, לרכוש 9 צוללות. שכאמור, עלות כל אחת מהן, עם כל העלויות הנלוות שהסברתי, 6 מיליארד דולר, אירו. ובכן, חברים, מי שזוכר את פרשת רמי דוטן, שנכנס ל-15 שנה לכלא, על פרשיית שוחד, רמי דוטן היה ילד קטן לעומת מה שמתואר בעתירה הזאת. יכולתי להמשיך לצטט לכם כאן את כל מארג הפשע, לכאורה, כי נכון, יש דרישה לפתיחת חקירת משטרה וועדת חקירה ממלכתית, אבל די בקריאת העובדות. שרשרת התרחשותם, רצף העלמת המידע מצד ראש הממשלה ואנשיו הנאשמים כיום בפלילים, ועקיפת מערכות הביטחון, השר, הרמטכ"ל, מפקד חיל הים, ראש אג"ת, אנשי הרכש במשרד הביטחון, היועצים המשפטיים וכל המערכות המסודרות של מדינת חוק, די בעובדות הללו כדי לראות את הפיל הענק, אם תרצו תנין ענק של פרסה 3,000 על כל הסתעפויותיה. רכש צוללות, אישור צוללות מתקדמות למצרים, הנחיה לרכש ספינות נגד צוללות, אולי בגלל המשמעות של אישור צוללות מתקדמות למצרים, מישהו חשב שזה הפתרון, להביא ספינות נגד צוללות. רכש ספינות מגן כבדות ויקרות, טירוף, פשוט טירוף מערכות. ועל כל זה, שחלקם מהדברים מתגלים במהלך הדרך, אבל על כל זה מנדלבליט אומר בתחילת הדרך שנתניהו לא חשוב. כל הרכש הענק והיקר הזה מוכוון להתבצע רק מחברה אחת. אותה חברה שלה, בן דודו של נתניהו מספק חומרי גלם, ומיקי גנור הוא הנציג שלה בארץ, טיסנקרופ. צוללת שישית, צוללות 7-8-9, ספינות מגן, ספינות נגד צוללות, השתלטות על מספנות חיל הים, הכל למען טיסנקרופ. מדובר לא רק על רכש, אלא התחייבויות ארוכות טווח, לעשרות שנים של תקציבי אזרחי מדינת ישראל. צריך להבין את זה. ההתחייבויות האלה, מדובר על שיעבוד תקציבי המדינה לעשרות שנים קדימה. המידע, אני רוצה לחזור עכשיו לנושא שהתחלתי איתו, המידע הוא נשק של העידן שלנו, והשימוש המניפולטיבי במידע, הכלי שבאמצעותו שליטים ומערכות פוליטיות מבצעים את זממם, כלומר, הישארות בשלטון. שליטה בתודעת הציבור היא בעצם שליטה במדינה כולה, בתקציבה, בתשתיות שלה, במערכות הביטחון והכלכלה שלה, בנכסי הציבור ומשאבי הטבע שלה. ההיסטוריה מלאה בשיטות תעמולה של משטרים שונים שכל מטרתם הייתה לשכנע את הציבור בדרכם, שלא לומר צדקת דרכם, אלא תמיכה בדרכם, וזאת על ידי יצירת דמוניזציה של מתנגדיהם.
אז השלטון בישראל מנהל כיום, יום-יום, מלחמה נגד מתנגדיו, ברחוב וברשתות, בכנסת, בכל אמצעי שמגיע לתודעת הציבור. הממשלה שהוקמה לדעתי ברמאות לא מצליחה ליישם למעשה שום דבר חיובי למען הציבור, אפילו לא את המסרים שלה. אין לממשלת החירום והאחדות הזו שום חזון, אין פתרונות, אין דרך, יש רק הפחדה, יש רק מסרים פשוטים שכל תפקידם הם לתמוך במנהיג בחפותו, למרות אשמתו, ולבצע שטיפת מוח אינסופית בניסיון לתאר מציאות קורסת כמציאות נהדרת. לכן אנחנו נמצאים במלחמה על תודעתו של הציבור, ובמלחמה הזו צריך להילחם בחוכמה, לתת לציבור אלטרנטיבה תודעתית, להביא עובדות, להתעקש על האמת, להצביע על השחיתות ועל הכישלונות ולהציע אלטרנטיבה. האופוזיציה של הציבור, מי שנמצא כאן, צריכה להקים כבר מחר ועדת חקירה ציבורית לפרשת הצוללות והמניות. האופוזיציה הכנסת צריכה להקים ממשלת צללים ולהתחיל להציג אלטרנטיבה יומיומית לדרכה של הממשלה. אני רוצה לסיים עם ציטוט אחד מדויק מאוד מתוך העתירה, שמצביע על השקרים שבהם מאכיל נתניהו את כל מערכות החוק והשלטון בישראל ואת הציבור כולו. הנושא בציטוט הזה הוא יחסיו עם מליקובסקי. והשאלה, האם יש להם יחסים עסקיים או משפחתיים? כאשר נתניהו קונה באמצעות הלוואה של 600 אלף דולר, לכאורה מבן דודו, מניות שמהם אחרי זה הוא מרוויח 16 מיליון שקל. למרות שמניית החברה מתרסקת ויורדת, הוא, נתניהו, מרוויח מאות אחוזים. ובכן, ככה נכתב בעתירה, אחרי כל הבדיקות שהם עשו על הדיווחים של נתניהו בשנת 2009 והדיווחים בשנת 2019. מאמור לאל עולה כי בין ראש הממשלה למר מיליקובסקי יש לכל הפחות גם יחסים עסקיים מהותיים מעבר לקרבתם המשפחתית, הכוללים שותפות בתחום תוספי הפלדה. על פי התקשורת, שותפות זו כללה החזקה של השניים במניות סידריפט, בניגוד מוחלט ובסתירה לאופן בו הציג ראש הממשלה את טיב היחסים בינו לבין מר מיליקובסקי בפני הוועדה למתן היתרים בשנת 2019. את פנה בפעם הנוספת לוועדה והציג את מר מיליקובסקי כקרוב משפחה שתורם ממניעים של נדיבות. וכן, בניגוד להצהרותיו בתקשורת, כי אין לו כל קשר לעסקיו של מר מיליקובסקי. מכאן עולה אחת מהשתיים. או שבשנת 2009 שיקר נתניהו לוועדת היתרים, או שבשנת 2019 אינו דובר אמת.